שלום לכם, היה לנו גמר נפלא כאן בליגת בנק יהב בכדורגל חופים שבסיומו כפר סבא מניפה את הגביע, לוקחת את האליפות על חשבונה של יהלומי דורון מוטוס. נתניה, אלן אסף. אלן מוטי, איזה גמר, איזה כיף, איזה עונה בכלל. אבל בסוף נתניה יוצאת מאוכזבת, כפר סבא עם הגביע, עם האליפות, אליפות שלישית לאורן מוחרר. כן, אליפות שלישית לאורן מוחרר ותואר שישי לשוער גבי בורשטיין. זה התחיל טוב מבחינתה של כפר סבא, אבל אז נתניה הצליחה להשוות. כפר סבא המשיכה לשחק טוב, גם וסים אגבריה, גם אדם מאייר, גם אורן רותם חגגו בשורות כפר סבא. קבוצה מאוד מאוד ממושמעת, קבוצה של אלמוג ספיר שהושקע בה הרבה מאוד כסף. מצד שני, נתניה של בן אילם הגיעה בשנה שעברה לגמר אבל הפסידה 2-0, ניסתה לחזור למשחק, אבל משהו לא טוב עבר על נתניה היום. בניגוד לחצאי הגמר, היום נתניה לא ממש הגיעה. לא ממש הגיעה, היא הצליחה להוביל פעמיים במשחק הזה, ובסופו של דבר חטפה את ה-2-2, חטפה את ה-3-2, עוד הצליחה איפשהו לחזור, אבל בסופו של דבר כפר סבא עשתה את העבודה ולקחה את המשחק הזה, וצריך להגיד, מגיע לישראל צרפתי. הקבוצה שלו לכל העונה הזאת שלטה בליגה הזאת, עשתה את העבודה, וסים אגבריה עם כל השוערים, עם כל הדברים מה שהיה להם מסביב, בכל זאת כפר סבא לקחו את האליפות. אז כפר סבא מנצחת 5-3, תואר שני לישראל צרפתי. הוא הביא כבר אליפות לחדרה, הפעם הוא חוגג עם קדמת עדן כפר סבא. הייתה לנו ליגה מדהימה בתקופה האחרונה, ובכלל כפר סבא מגיע לה בסופו של דבר לזכות באליפות. ישראל, מה יותר מרגש? זאת הראשונה, את האמת. זאת הכי מרגשת. כי תשמע, זה פעם ראשונה למאמן לוקח שתי אליפויות פה. אל תשכח שהעליתי שתי קבוצות ליגה פה, גם את כפר סבא וגם את חיפה. בשלוש שנים שאני מאמן פה, אני חושב עשיתי את הכי הישגים שאפשר לעשות. אבל יש פה חבר'ה, מה זה לברכה? ואתה יודע מה? אמרתי לך, גם בשליש הראשון הם לא באו, אחרי זה הם התפרקו. המשפחה שלי בטח יושבת, אחותי רגינה, אשתי... הבת, הייתה לזמן בת מצווה. כולם יושבים עכשיו בשמיים, חולה עליכם על כל התמיכה שתמכתם בי. אני אבוא הביתה, יהיה חגיגות היום. אני שמח, הבטחתי לאלמוג, אתה תעבוד על השולחן הזה. כמה שאתה גמד, אתה תהיה הכי גבוה היום. זה כדורגל, אני יודע גם להפסיד. גם יודע להפסיד, צריך להוביל בזמן הנכון, אמרתי לך. בני, מה בעונה הבאה? דיברת איתנו אתמול אולי על פרישה, מנג'ר. תראה, אני פרישה לא אפרוש, כי אני כדורגל חופים, אני אוהב את זה, ואני חושב שאחד הדברים האלה שיש את זה, אני חושב שיש לי חלק גם בכדורגל חופים, שהצלחתי להרים משהו יפה. אבל לעשות את הנבחרת ואת נתניה ביחד זה קשה. יש סיכוי שאני אעזוב את נתניה ואני אתעסק רק עם הנבחרת, כי באיזשהו מקום כולם בעצם רצו לנצח אותי השנה. כולם רצו לנצח את נתניה, כי אני המאמן של הנבחרת, ואני עם הרבה שחקנים מנתניה והנבחרת, אבל אני ממשיך להיות גם בשחקנים שלי. יש לי שחקנים מצוינים, מעולים. לא האמנתי שאני אגיע איתם השנה למעמד הזה, כי השנה הפסדנו גם את צחי וגם את אבי איבגי, ומגיע להם את כל המחמאות לשחקנים שלי, וברכות לכפר סבא. חוץ מכפר סבא אקרמן, ראינו כאן לא מעט קבוצות ורגעים גדולים בעונה המקסימה הזאת. השערים של אלון מזרחי במשחק האחרון שלו, ערן לוי, מלך החופים שהגיע לחיפה ועזר לעידו קרן חיפה בפעם הראשונה לעלות מהמוקדמות ולהגיע עד לחצי הגמר, והבכי של חיים סירוטקין. זה אולי גולת הכותרת של הליגה הזאת, חיים סירוטקין הפסיד ברבע הגמר, לא עלה בסופו של דבר, אבל הבכי שלו היה שווה את הכל. יוסי דרי כבש לו את השער בפנדלים ונתן לו את העלייה לשלב הבא, אבל בסופו של דבר הוא גם לא הגיע לגמר, אבל הבכי באמת היה שווה את הכל. אז נזכור הרבה מאוד מהעונה הזו, גם את אלון מזרחי, שאגב הקבוצה שלו הצליחה להישאר אחרי ניצחון במבחני ההישרדות על אשקלון. נזכור את עידו קרן חיפה שפיטר את המאמן והחליט בתור הבעלים להיות המאמן של חיפה ולהוביל אותה עד לחצי הגמר. ונזכור גם את בני לם, שבסך הכל עשה עונה יפה מבחינתו, אבל שוב בני לם לא הצליח לקחת את זה. כואב לי באמת על בני לם, כואב לי שוב הפסיד בגמר, זה השנה שעברה. במגרש הביתי שלו, אבל יש לו את הנבחרת, לפחות שם הוא עושה עבודה מצוינת. נקווה מאוד שהוא יעלה לדרג א', חבל מאוד, אני מאוד מאוד מקווה שההודעה שלו, שאולי הוא לא ימשיך כמאמן נתניה, לא תהיה. אני מאוד מאוד רוצה לראות אותו פה על החוף גם בעונה הבאה. גם אני. אז כן, אנחנו מסיימים כאן את העונה הנפלאה הזאת. קדמת עדן כפר סבא היא הזוכה באליפות של ליגת בנק יהב בכדורגל חופים 2010. אנחנו נהיה אולי איתכם גם בעונה הבאה. תמשיכו לבלות, תמשיכו ליהנות, ותדעו שים זה לא רק מים וכאלה, יש גם חול ויש גם כדורגל חופים. להתראות. Zai, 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 zai.